למה הקדמות אל שכל אחד שהוא מחוץ להכל? מה זה אומר? שכל הספר הזה, כל הדברים מבארים אחד את השני, אבל כל הספר כולו כמקשה אחת, הוא מביא אותך לשכל שכתוב מחוץ להכל. מה זה אומר מחוץ להכל? אז למה הוא לא כתוב פה? אתה כותב פה. לא, לא כי אפשר לכתוב אותו. כל דבר שאפשר לחשוב עליו, אפשר להסביר אותו. שבן אדם אומר, אני לא יכול, אני חוויתי ואני לא יכול להסביר לך מה חוויתי. אין דבר כזה. למה? אם חוויתי, אני מסביר. זה בדיוק מה שאני מסביר לך. כי אם חווית, ואתה חווה הבדל בין החוויה הזאת לחוויה אחרת, זה אומר שחוויה מוגדרת. ואם היא מוגדרת, אז אפשר להסביר אותה. אם הוא קצת אותך, שנייה, כי אתה טיפש, אתה לך מילים, אבל זה לא שאין מילים, אתה טיפש, אתה מגמגם, לא יודע להסביר, אבל זה לא שאין הסבר. אתה מגמגם, לא יודע, אבל יש הסבר. אם בן אדם עוקץ אותו יתוש, הוא חווה חוויה? כן. אם הוא שותה מים, הוא חווה חוויה אחרת? כן. אם התגלה לו אלוהים, הוא חווה חוויה אחרת? כן. עכשיו, אם הוא אומר, אני לא יכול להסביר, אני לא יכול להסביר. זה אומר שהוא טיפש. מה זה אתה לא יכול להסביר? האם אתה חווה את זה כמו שעקץ אותך יתוש? אם לא, סימן שאצלך זה מוגדר. אם אצלך זה מוגדר, זה אומר שיש מילים להסביר את זה. אוקיי, ואז? לכן, קודם כל, כעיקרון, כל דבר אפשר להסביר. אין דבר כזה שאי אפשר להסביר. עכשיו, אז למה פה כתוב, הקדמות על שכל הרשום מחוץ להכל, אז למה לא להסביר? למה זה מחוץ להכל? אז תסביר. כי אני אמרתי, אין דבר כזה אי אפשר להסביר. אפשר להסביר. הוא מחוץ להכל, כי אי אפשר לחשוב עליו. השכל שפה, שהמטרה הסופית זה שתגיע להבנה שאי אפשר להבין אותה. בגלל שאי אפשר להבין אותה, אז אני לא יכול להסביר לך אותה. זה שתגיע למחשבה שאי אפשר לחשוב עליה, שתגיע לחוויה שאי אפשר לחוות אותה. למה אין מילים לה? משהו... כי אי אפשר, אין דבר כזה. אין דבר כזה. כי מקיפה את הכל. לא, אתה אל תגדיר, לא, אתה אל תסדר. אני, תבין. אתה נותן נימוקים, לא נימוקים, במהות של הדבר. אי אפשר להסביר אותה כי היא לא קיימת. איפה היא קיימת? היא לא קיימת. כי אם היא קיימת, אי אפשר להסביר אותה, אבל היא לא קיימת. אי אפשר לחשוב עליה. דן חווים אותה. היא לא קיימת וחווים אותה. בדיוק. אי אפשר לחשוב עליה. מה פרדוקס? אי אפשר לחשוב עליה. אי אפשר להבין אותה. אי אפשר להגדיר אותה. אי אפשר להסביר אותה. אי אפשר לדבר עליה. אי אפשר לחוות אותה. ואף על פי כן, אם תלמד את זה, את הספר, ותבין, את תחווי את מה שאי אפשר לחוות, את תגדיר את מה שאי אפשר להגדיר. תבין את מה שאי אפשר להבין, תחשבי על מה שאי אפשר לחשוב. ולכן אי אפשר לכתוב את זה, כי אי אפשר להבין את זה. זה סתם קשקוש לכאורה, כי אי אפשר להבין.